וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריעה וילדה זכר, וטמאה שבעת ימים, כי ימי נידת דבותה תטמא, וביום השמיני ימול בשר עורלתו, ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהורה, בכל קודש לא תיגע, ולמקדש לא תבוא עד מלות ימי טהורה, טהורה, ואם נקבה תלד וטמאה שבועיים כנידתה, ושישים יום וששת ימים תשב על דמי טהורה, ובמלות ימי טהורה לבן או לבת תביא כבש בן שנתו לעולה, ובן יונה אותו לחטאת אל פתח או אל מועד אל הכהן, ויקריבו לפני אדוני וכיפר עליה וטהרה ממקור דמיה. זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה, ואם לא תמצא ידה די סבל הכחה שתי תורים, או שני בני יונה אחד לעולה ואחד לחטאת, וכיפר עליה הכהן וטהרה. וידבר אדוני אל משה ולאהרון לאמור, אדם כי יבור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה ואור בשרו לנגע צרת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים, וראה הכהן את הנגע באור הבשר, ושיער בנגע הפך לבן, ומראה הנגע עמוק מאור בשרו, נגע צרת הוא, וראה הכהן וטימא אותו, ואם בהרת לבנה היא באור בשרו, ועמוק אין מראה מן האור, ושרה לא הפך לבן, והסגיר הכהן את הנגע שבעת ימים, וראה הוא הכהן ביום השביעי, והנה הנגע עמד בעיניו, לא פסה הנגע באור, והסגירו הכהן שבעת ימים שנית.